תודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. היום אני הולכת להראות לכם איך מכינים את העוגיה הכי טעימה בעולם. פאג'ית ורכה מבפנים, מבחוץ קרנצ'ית וחמתית, וממש ממש כיף להכין אותה. אבל הרבה יותר כיף לאכול אותה. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. לעוגיית הבראוניז נמיס במיקרו 100 גרם שוקולד מריר עם 40 גרם חמאה. נערבב לאיחוד. נוסיף ביצה, חצי כוס סוכר חום ונערבב. נוסיף קורת מלח, כף קקאו ושלושת רבעי כוס קמח. נערבב לאיחוד ונכניס למקפיא ל-20 דקות. לעוגיית קרנץ' חמאה נאבד במיקסר 100 גרם חמאה רכה ו-50 גרם אבקת סוכר עד למרקם קרמי. נוסיף חלמון ולבסוף כוס וחצי קמח. נאבד עד לקבלת גושים גדולים. זה המרקם של הבצק, נעטוף אותו ונכניס למקפיא ל-20 דקות. ניצור כדורים מתערובת הבראוניז שהתקררה. נכניס למקרר ובינתיים נרדד את הבצק על משטח מקומח. נקרוץ עיגולים גדולים יותר מכדורי הבראוניז. ניקח כל עיגול בצק, נניח עיגול בראוניז, נסגור ונגלגל. נעביר לתבנית אפייה ונאפה כ-10 דקות בתנור שחומה מראש ל-180 מעלות. לאחר האפייה נזגג את העוגיה בשוקולד מומס. איזה מוש! ותדאם! העוגיה מושלמת, כבר אמרתי. אומייגאד! לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות רעיונות למתכוני קיץ חדשים. ונעבור למבחן הטעימה.